המורכבות של כאב פנים כרוני, הבנת המגפה השקטה. אתם מאזינים למשחקי בריאות עם דן ארון ופרופסור איתמר רז. כולם יודעים שבבריאות לא משחקים, אבל יש כאלה שכן. שליש מאוכלוסיית העולם סובל מכאב כרוני אחד או יותר. כאבי פנים כרוניים הם מצב מתיש המאופיין ככאב רע ללא יתרונות הישרדותיים, שמוביל לסבל פיזי ונפשי עצום. צפיפות האיברים בפנים, יחד עם יכולת הכאב להקרין לאזורים מרוחקים, הופכים את האבחון המדויק למשימה אדירה. השכיחות באבחון שגוי ובטיפולים מיותרים רק מחדדים את הצורך בזיהוי מדויק של מקור הכאב. אך מה עושים כשיש גורמים שונים לכאבי פנים? לרבות מצבים דלקתיים, הפרעות שרירים ובעיות מפרקים. מתחילים. אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. שלום פרופסור איתמר רז. שלום דנה, טוב לראותך. תודה רבה. איפה בן זוגך? לאן הוא נעלם? בן זוגי נעלם, חזרנו מטיסה, ומסתבר שהוא חלה בקורונה. הוא הגיע עם צינון, ומכיוון שאני שומעת מכל עבר את הקורונה, אנחנו אזרחים אחראים. אמרנו בוא נעשה בדיקה, למרות שכולם על הפתה, אף אחד לא עושה בדיקה, לא כלום. עוד לא הספיק לזלף את ארבעת הטיפות, בום, עוד קו חיובי, מאז הוא בחדר. סגור. סגור. אני מתאר לי שזה משמח אותך. זה מאוד מעציב אותי, כי יריבי הוא אהבת חיי. באמת, אנחנו מאוד קשורים זה לזה. כן, אבל קצת חופש, את יודעת, מהבעל, לא? לא, לא, לא במקרה שלי. אני מאוד מתגעגעת אליו, והיום הוא יוצא לחופשי, אגב. טוב, אני תמיד... ולמה הוא בבידוד? כי הוא שומר עליי. איזה רומנטי זה. מה קורה לכם? כי אני עובדת ללא הפסקה ואני חייבת שישמרו עליי. את יודעת, זה מזכיר לי שהרבה פעמים באים אליי מטופלים. ואני אומר, איזה כיף לראות שאתם כבר בגיל 70-80 שנה ביחד. ואוהבים אחד את השני. לרוב התשובה היא, תראה, אחרי 40 שנה, 50 שנה. לא מתגרשים. התרגלנו. התרגלנו, אמרתי, לא מתגרשים. אני אומר, לא התרגלתם, אתם אוהבים. אה, לכיפק, לכיפק. כמה פעמים התחתנת, תזכיר לי? אני לא זוכר. אתה לא זוכר, אוקיי, בסדר. לא, אבל אתה עם רעייתך, לירז, המקסימה כבר המון שנים, בוא. 26 שנה. אז אתה כבר מהוותיקים, אז לגמרי אתה בתוך, ומאוהב? מאוד. טוב, היום אני רוצה שנדבר על משהו שעד כה היה בהקשר של כל אדם נורמטיבי, וגם שלי, כאבי פנים. וכאבי פנים תמיד התקשרו לי אך ורק לכאבי שיניים. ואז חשבתי, ואני רוצה להזכיר לך משהו. אתה זוכר שלפני כשנה, ראיתי אותך בבניין למטה, אני ואיתמר גרים באותו בניין, מי שמצטרף אלינו עכשיו, ואנחנו גם חברים טובים, ואמרתי לך, איתמר, קמתי בבוקר, חצי פנים, מפה עד לפה, ככה, המקור לא היה, לא היו השיניים, עם משהו, עם כאבים, ומשהו עזיה לגמרי, ושלחת אותי לבית החולים. שלחו אותי לפה ולסת, בפה ולסת אמרו, השיניים תקינות לחלוטין, וכנראה זה איזשהו זיהום או משהו, משהו באוזן. פה. באוזן. נכון? או לא אוזן, או פה משהו, איזה עצב. מה זה היה? אני כבר לא זוכר, אבל אני זוכר שזה היה, זה לא היה אבצס, זאת לא הייתה מורסה. לא. זה היה משהו אחר שהקרין לכיוון השיניים. אז לשם זה, אנחנו הזמנו את המומחה, לכאבי פנים, וזה תחום רחב מאוד, שקשה מאוד להבחן את המקור שלו, בגלל כל הצפיפות איברים שיש באזור הזה, אז הבאנו את המומחה. שלום לך, פרופסור רפי בן אוליאל. תודה רבה שהצטרפת אלינו, לשעבר מנהל מחלקת רפואת הפה בבית חולים אדסה. נכון. אז שמעת שאני ואיתמר שכנים באותו בניין? וגם אני שכן שלכם, אז כנראה. אז זהו, הגנבת לי. איפה, אתה בקרבת מקום. בקרבת מקום. בכל מקרה, פרופסור בן אוליאל, כמו שאמרתי בפתיח, עקב צפיפות איברים באזור הפנים, ישנם אתגרים רבים באבחון סיבת כאב בפנים. נכון מאוד. אני לא חושב שיש אזור אחר בגוף שצפוף כל כך באיברים כל כך חיוניים, כמו שהפנים, עם בסקירה מהירה מהמוח, עיניים, אף, מערות האף, פה עם השיניים, לשון ווושט. אוזניים.
אוזניים, מפרק הלסת, שרירי הלסת, וכל המערכת העצבית הטריגמינלית, שהיא די מיוחדת בעצמה, ושלא נשכח את בלוטת הרוק. שהשארתי לסוף, כי בתיאור שלך, אני חושב שהיה לך זיהום בבלוטת הרוק. זהו, רציתי לשאול אותך, כאם אתה מומחה, לדעתך זה מה שהיה? זה מה שהיה. והיה קשה לי? שהייתי עושה כן, ככה בוטחת הלסת? אבל עם נפיחות, כ... עם נפיחות, זה נכון, יכול להפריע. נכון, הייתה לי באמת נפיחות בלשון, דרך אגב. בלשון גם? כן, חצי אבל. חצי לשון, אוי חצי אוי פני... אוי. מה זה היה? אוי אוי אוי? את מעמידה אותו בשאלות לא, קשור. לא, לא, זה, זה... זה, זה יכול להיות אפילו זיהום ויראלי, שבדרך כלל תוקף באוזן, ומשפיע על חצי הלשון, בגלל העצבוב המשותף. תסמונת שנקראת רמזי הנט, אבל... יכולה לשוב? לא, בדרך כלל לא. לא, לא, אל תכניסה לחרדות. אתה זוכר אבל איתמר שאתה זוכר את הסיפור? כן, כן, עשו... טוב, לפחות יש לי שם ואבחון, איזה כיף שבאת. כן. אוקיי. דרך אגב, רק מילה טריגמינלי, כדי שיבינו אותנו, זה העצם, יש 12 עצבים במוח מנהלים את הביזנס. שמנהלים את המוח. כן. החמישי נקרא טריגמינלי. למה הוא נקרא טריגמינלי? יש בו שלושה ראשים. יש לו שלושה ראשים שהולכים ל... אנחנו נשמע את זה מהמומחה. איך אתה משועשה? יש לו שלושה ראשים? ואחד המחלות הקשות, שהיא די נדירה, זה מעורבות של העצב הטריגמינלי, העצב החמישי. לדעתך זה מה שהיה לי? לא. זה גורם כאבים קשים ביותר בצד אחד של הפנים, ופעמים רבות זה נמשך חודשים ואף שנים. אבל זה חריג, אולי נדבר על זה אחר כך. אוקיי, אז בואו נחזור רגע אחורה. כאבי פנים, מגיעים אליך באיזה תלונות? התלונות השכיחות זה כאב חריף, ואני חושב שזאת זאת הנקודה להדגיש שכאב הוא לא תמיד אויבנו. בעצם אנחנו חושבים על כאב כידידנו, כי הוא מטריע על משהו שמשתבש. אז רוב המטופלים שמגיעים אליי, אלינו, או לרופא, בקו הראשון, הם יהיו כאלה שיש להם כאב חריף, בדרך כלל על רקע דלקתי, או מהשיניים, או מהסינוסים, או מאיזה איבר אחר בפנים, והוא מטריע שמשהו לא בסדר, שיש זיהום, בין אם זה ויראלי, חיידקי, או אחר. כאב תמיד מתקשר לזיהום. לא, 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 לא. אוקיי. כאב יכול להיות מכמה סיבות. הוא בעיקר מסמל נזק רקמתי. ברגע שיש נזק רקמתי או איום על רזק רקמתי, הרקמה מאוד רגישה לאיומים של לחץ או נוכחות של... לחץ זה אומר בצקת? זה יכול להיות לחץ. לרוב זה בצקת. דלקת עושה בצקת, זיהום עושה בצקת. רוב התהליכים יוצרים בצקת. גם הנוירלגיה מעורבת בבצקת. נחשבת כלחץ, כן. כן. אבל בעצם כאב יכול לנבוע מכל מיני. זאת אומרת, דיברנו על לחץ, דיברנו על נזק, דיברנו... על בצקת, אם לא אמרתי קודם, אבל יש קולטנים, זאת אומרת, אזורים ספציפיים בעצבים שאחראים על קליטת אותות של כאב, שהם רגישים לחומצות, לכימיקלים אחרים. אז בדלקת הנוזלים שמצטברים, יש להם חומציות. וזה, יש קולטנים מיוחדים שיכולים לזהות את החומציות הזאת היורדת, ולגרום לאותות שבסופו של דבר מגיעות למוח. אוקיי, אני מבינה. פרופסור אוליאל, כשאדם מרגיש כאבים באזור הלסת, ראשית הוא מגיע לרופא השיניים, באם הכל תקין כמו שהיה לי. מה השלב הבא שהיית מציע לאותו אדם? זה סוד התהליך. אני אוהבת סודות. כן. אתה קם בבוקר וכואב לך משהו. והפציינט הוא בעצם המאבחן הראשון. כי תלוי, שאת אומרת לסת, אז תלוי איפה בלסת בדיוק כואב, או איפה בפנים בדיוק כואב, אתה תבחר את הרופא להתייעץ איתו. ובזה כבר עשית הבחנה ראשונה. אז אם כואב לקראת האוזן, בלסת לקראת האוזן,
יכול להיות שתבחרי ללכת לרופא הפוזינגרון. ועל הרופא לזהות ולהבחן בצורה מדויקת, האם באמת הבעיה היא איפה שאת מרגישה את הכאב, או שמה יש הקרנת כאב ממקום מרוחק, שהכי שכיח בכאב אוזן, זה כאב ממפרק הלסת. בלסת, גוף הלסת, יותר נגיד למטה ובמרכז, אז השיניים הם הגורם העיקרי, ובלסת העליונה יכול להיות גם מורבות של סינוסים. אלה הדברים היותר שכיחים שיובילו אותך להחליט לאן ללכת. פרופסור בן אוליאל, יש לי שאלה אליך, בוא נהיה קצת פרקטי. אני מטפל בהרבה מאוד אנשים. הרבה פעמים יש כאב חריף שחולף. אפילו אצלי, למשל, הכאב של השריר הטמפורומנדיבולר או של פתיחת הפה וסגירתו, פעם במספר חודשים אני נתקף בכאב קשה ביותר, הוא נמשך כמה שעות והוא חולף וללא תרופות. לפעמים יש לי כאב כזה במפרק היד. לא, אנחנו לא מדברים על זה היום. רוב המטופלים גם לא רוצים ללכת לרופא. יש להם כאב שיניים, הרבה פעמים הוא עובר, הוא נמשך זמן קצר, והוא עובר. הרבה פעמים הולכים לרופא המשפחה, והוא נותן להם טיפול אנטיביוטי, גם אם הוא לא רואה שום דבר, ואז אם יש זיהום, הזיהום עובר. זאת אומרת, השאלה היא, מתי תלך? מתי, באיזה מצב שיש לך כאבי פנים, אתה צריך ללכת לרופא? ומי הרופא? האם זה לרוב רופא שיניים? כי הבעיה העיקרית יכולה לבוא מהשיניים. אם הבעיה היא קצרה מאוד וחולפת? זאת שאלה שהיא קודם כל טובה מאוד, כי באופן כללי, כמו שאתה אומר, אנחנו נרתעים מללכת לרופאים. ואני רוצה להפריד בין שיניים שאני חושב שזה נושא בעצמו, שאולי צריך לעשות תוכנית נפרדת לכאבים כרוניים שחוזרים. אבל לרגע, כאב שיניים, במילה אחת, אנשים לא אוהבים ללכת לרופא שיניים, או בכמה מילים. והם סובלים מניחושים בשיניים, מכאבים קלים בשיניים. הבעיה בשיניים זה שברגע שאתה במצב כזה, הוא פרוגרסיבי. ובסופו של דבר, הניחושים שהרגשת לפני כמה חודשים יהפכו לכאב מאוד חזק בעתיד. גם אם זה משהו חד פעמי. גם אם זה חד, אם זה משהו חד פעמי, לא, אבל אם זה חוזר לעצמו פעמיים, שלוש, באותו אזור, יש סימן שמשהו קורה שם, וזה צריך להביא את אותו בן אדם לטיפול שיניים אצל רופא שיניים. עכשיו, כאבים באזורים אחרים בפנים, הם כמו, או דומים לכאבים, כמו שדיברת, על ברך, פרך יד. לפעמים יש לנו כאבים בתפקוד הלסת, שבא מישיר, מפרק, ולא תמיד צריך לטפל בזה. אנשים מתמודדים, ויש לנו מזל שהגוף הוא מאוד יודע לעשות אדפטציה. זאת אומרת שיכול להיות בעיה קטנה במערכת הלעיסה, מפרק, השרירים. והגוף ידע לתקן אותו בלי מעורבות. פרופסור אוליאל, כיצד תסמונות כאב שונות, כמו כאב פנים, כאב ראש, כאב צוואר, קשורים זה לזה? אני והרבה מהקולגות שלי מסתכלים על זה כמקשה אחת. כאב ראש וכאב פנים בוודאי אנחנו יכולים לשים בקופסה, כי הם מעוצבבים על ידי אותו הצו הטריגמינלי שפרופסור רז סיפר לנו, ואז המנגנונים והצורת ההקרנה שביניהם, מכיוון שזה אותו הצו, מאוד קלים. גם הגבולות בין מה שאנחנו קוראים ראש ומה שאנחנו קוראים פנים, הם לא לגמרי ברורות. זאת אומרת, איפה הראש נגמר ואיפה הפנים מתחילות, לא ברור אם זה בעיניים, אם זה במצח. אבל צוואר כן הייתי מפרידה. עכשיו, נכון? צוואר אנחנו נוטים להפריד, ונכון להפריד אותו עד גבול מסוים, אבל מה לעשות שבמערכת העצבים המרכזית, הם
שני האיברים האלה, הראש, פנים והצבא, מתמזגים בעצבוב שלהם, ולכן כמעט כל כאב באזור ראש פנים יהיה מלווה בכאב בצוואר, וכמעט כל כאב צוואר יגרום בסופו של דבר לאיזשהו כאב באזור הפנים והראש. איזה עוד כאבי פנים נפוצות יש לאנשים שמגיעים אליך? הכי נפוץ זה כאב בכרוניות. כן. כאבים כרוניים זה כאבים באזורי שרירי הלסה. כלומר, בלסתות. בלסתות. אתה מרגיש את זה ככאב בשני הצדדים בדרך כלל, באזור צדדי הפנים, בזווית הלסת. בעקבות מה זה קורה? אבל השאלה, אתה אומר, אתה מרגיש כאב, אבל כאב בעיקר בהנעת הלסתות, נכון? לא תמיד. גם במנוחה. לא תמיד. גם במנוחה יש לך כאב שהוא מוגבר לפעמים בתנועה, ולפעמים הוא גם מוקל על ידי תנועה. כי התנועה מותחת את השריר, ולפעמים מקלה על התחושה של כאב. אגב, בבית החולים, כשהגעתי עם הזה, הדבר הראשון שבפה ולסת עשו לי, זה בכוח... פתחו לי את הלסתות. כן, אני הייתי בהלם. אני רוצה, פרופסור אליאל, שתיתן לי כמה דוגמאות נפוצות לאבחון שגוי. זה מאוד מאוד נפוץ. ואחרי זה אני רוצה דרכי טיפול. זה מאוד נפוץ. יש לנו מספר מצבים שיכולים להוביל לכאב שמוגש בשיניים, אבל אינו בשיניים. אחד מאוד נפוץ זה כאב בשרי הלעיסה, מה שדיברנו קודם, כן. שהוא אחד מהכאבים האחרונים הנפוצים. ואז האדם הולך לרופא שיניים, אבל אין לו כלום, אבל אז אין מה? לו כלום, לא, ולא מוצאים. לא, יכול להיות שהוא מוצא לו משהו, אבל לא זה מקור הכאב. הוא יכול למצוא לו כמעט כל בשן, אחד. חור בשן, אבל זה בשן, לא זה. בדיוק, כן. בדיוק, וזאת הבעיה, כי כן. רובנו מסתובבים עם מספר שחזורים, עם מספר בעיות, ולא מטפלים בשיניים, ואז מגיעים לרופא שיניים. מה עוד? הבנו את כן. ומצאנו. אחד מהדברים המאוד חמים היום בספרות, זה ביטויים של כאבי ראש כמו מיגרנה, כמו כאב ראש מקבצי, כאבי ראש ראשוניים למיניהם, שמתבטאים באזור הפנים והפה. ואלה מתנהלים כאילו כאב שיניים. הם פועמים, הם כואבים, הם פועמים. המיגרנה משפיעה כאילו יש לי כאב שיניים? מופיע באזור הפנים. זה דבר שהוא... זה גם כאב פועם, כאב פועם כן, הוא אני מאוד ברור, אופייני לכאב דופק שיניים. כזה, כן, כמו ברור, דופק, כן, זה ברור. מאוד דומה לכאב דלקתי, וכאב שיניים הוא לרוב דלקתי. ושמה אנחנו רואים שכולם מתבלבלים. זה בלבול שחוצה גבולות בין רופאים ורופאי שיניים, שכל אחד חושב שזה... הסיבה שלו. כן. אם אתה הולך לאופוטנגרון, הוא יחשוב שהמיגרנה שאתה מרגיש בפנים הוא סינוסיטיס, תלך לרופא שיניים, הוא יחשוב שיש לך דלקת במוח השן. אז עולים על זה, כי אני לוקחת טיפול, נגיד אנטיביוטיקה לסינוסיטיס, לא עובר, אז אני מבינה שזה שיניים. אני הולכת לרופא שיניים, הוא מסדר לי את החור בשן. לא, זה הכל, אבל זה הרבה יותר מסובך מזה. הרבה יותר מסובך מזה, כי את הולכת לרופא, והוא חושב שזה סינוסיטיס, נותן אנטיביוטיקה, בין לבין, עברו כבר 24-72 שעות, שזה הזמן שמיגרנה מתמשכת. אז את לוקחת אנטיביוטיקה בבום, אין לך כאב. לא רק זה. ואז אתה אומר, היה לי סינוסיטיס. רגע, לא רק זה, הרבה פעמים שן חולה, שיניים חולות, אתה נותן אנטיביוטיקה, ואז עובר הכאב. רופאי השיניים נותנים אנטיביוטיקה, כי הם רואים שהם רואים את המחלה, הם רואים את המחלה סביב השן. מהן אפשרויות הטיפול בכאבי פנים חריפים על רקע דלקתי? זה זיהוי המקור, זאת אומרת, אם... לרוב זה בעיות בשיניים או בחניכיים. אם זה בשיניים, זה יכול להיות... אנטיביוטיקה. לא, מחור קטן שצריך סתימה, כן. בשפה עממית, או טיפול שורש, ואם זה בחניכיים, בדרך כלל... אנטיביוטיקה, טיפול, משהו דלקתי, כן. או אפילו שטיפת הפה במי מלח יכולה לעזור. בדיוק, שטיפות, אנטיביוטיקה והתערבות. זאת אומרת, אז עוד פעם, זה רק באזור של הפה. אני רוצה לשאול עוד שאלה אחת. אותי מעניין האפתות. אפתות. כי אפתות זה דבר, יש אנשים שסובלים מאוד מאפתות. זה יכול להיות גנטי, זה יכול להיות התנהגותי. זה גם קשור לכאבי פנים?
זה קשור להתמחות המקורית שלי, כן. זה קשור לכאבים שמקרינים לך בכל הפה. זה קשור לפנים, בוא נגיד ככה. כן, בפרט שאתה שותה כל מיני דברים חומציים, כן, שאתה אוכל תפוז או דברים מהסוג הזה, הכאב הוא נוראי. כן. ולמעשה אין לזה כל כך טיפול. אבל מה שרציתי לשאול אותך, האם יש מניעה לזה, למשל, זה ויטמינים, פוליק אסיד, דברים מהסוג הזה? מכיוון שאין לנו באמת מושג מאיכן באות האפתות האלה, אנחנו לא יודעים איך למנוע אותם, וגם הטיפול בהם הוא, כמו שאמרת, מאוד מוגבל. הוא מאוד מוגבל. אתה נותן את תכשירים מקומיים להרדים ולחסות את האזור. שלא מחזיקים מעמד. אני רוצה לדעת מה תפקידו של מפרק הלסת בכאבי פנים וכיצד מטפלים בזה. דיברנו הרבה על מפרק הלסת. מפרק הלסת אמנם שכיח, אבל הוא לא הכי שכיח שבין כאבי הפנים. מה הכי שכיח? הכי שכיח זה כאבי שרירים. אבל בוא נדבר על זה כמערכת הלעיסה. והגישה שלנו היא גישה מאוד שמרנית. שהיא? היא ככה. קודם כל, היא לדאוג שהמערכת חוזרת לתפקוד מלא. וזה כולל פיזיותרפיה. אנחנו מלמדים את המטופל לעשות פיזיותרפיה אקטיבית בבית, זאת אומרת, אנחנו מלמדים אותם איך לעשות את התרגילים, ולהניע את הלסת שתרגיש חופשית, והוא יוכל לתפקד. זה תרופות, סדים, כן. תמיכה, בכדי שהוא יוכל לעשות את הפיזיותרפיה, ולאפשר לגוף גם כן להתמודד, זה לתת לו תמיכה על ידי טיפול תרופתי שהוא משלב אנלגזיה, זאת אומרת, משהו נגד כאב, ומשהו נגד הדלקת, שבדרך כלל מאפיין בעיות במפרק. יש דלקת בתוך המפרק. זאת אומרת, זה שילוב של שילוב של כמה זמן היית נותן את זה? אנחנו מטפלים בדרך כלל בין שבוע לעשרה ימים בצורה כזאת, לפני שמתחילים לשאול האם צריך משהו נוסף, כמו סד. הסד הוא להורדת לחץ. זה כמו מקל הליכה. שמוריד לחץ ממפרק הירך, אתה שם סד שהוא מתוכנן במיוחד להוריד, זה לא סד רגיל, זה סד שמתוכנן במיוחד להוריד לחץ מהמפרק. למדתי שיש לנו בעיה לא פשוטה של כאבי פנים, הרבה מאוד אנשים סובלים ממנה. אני יודע שהרבה מאוד אנשים מנסים לטפל בעצמם, הרבה פעמים על ידי אנטיביוטיקה, הרבה פעמים יגיעו לרופא המשפחה שייתן להם או אנטיביוטיקה או תרופה אנטי-דלקתית. נכון. לעתים רחוקות תרופה נגד אפילפסיה, שזה למצבים שנראה לרופא שיש מעורבות בעצב, כמו העצב הטריגמינלי, שאז זה מאוד מורכב לטפל, אני לא יודע אם זה בשביל רופא המשפחה. בגדול, אני שואל את עצמי, מה מחר? מחר מגיע אליי מטופל, אני רופא פנימי, אני יושב במרפאה, מתי אני בדיוק אשלח אותו לרופא שמתמחה בפנים? כן. זאת אומרת, לא לרופא אוזן, בגלל שיש לו כאב אוזניים, ולא לרופא שיניים, כי יש לו שיניים, ולא אף אוזן גרון. אלא אם כן אני יודע בביטחון שיש איזו בעיה ספציפית שאני יכול. תראה, הבעיה היא במודעות של מקצוע הרפואה לקיום. מה אתה מציע? לסיכום, מה הייתה? איזה תקווה? אני מחר רוצה להפיץ את המידע הזה. שאתה לא יכול להבין אותו ברמה המקורו וההשפעה או היכולת שלך לעזור, אני חושב שדורש, ככה אני נוהג גם כן בעצמי. אם אני רואה כאב שאני לא מבין אותו ולא יכול לעזור למטופל, זה הזמן להפנות אותו למישהו אחר. אוקיי. בפנים, זה למומחה לכאב פנים. אני רוצה להגיד מילה אחת על הדבר הזה. קודם כל למדנו הרבה מאוד. לרוב, כאב איננו תוצאה של משהו שיערוג אותך. הוא תוצאה של משהו שפוגע בך ויש לו אבל הוא יכול למרר את החיים. הוא יכול למרר את חייך. וזו בדיוק הנקודה. אם יש לך כאב זמני, או משהו שבא והולך פעם או פעמיים, או בא פעם בחצי שנה, או פעם בארבעה חודשים, אתה יכול להתמודד איתו לבד, אתה יכול להתייעץ עם רופא המשפחה. אם יש לך משהו שחוזר על עצמו יותר מדי פעמים, או כרוני, כאב בלתי נסבל, נונסטופ. נכון, וחוזר על עצמו מספר רב של פעמים, אתה חייב ללכת למומחה,
מכיוון שרפואת המשפחה לבד עלולה שלא לאבחן אותו. המומחה זה מומחה לכאב פנים? אני הייתי אומר, המומחה זה מומחה לכאב פנים, לא תמיד יש לנו פרסום של אותו. אגב, אני לא ידעתי שיש דבר כזה. רפואת הפה? בדרך כלל זה מומחים לרפואת הפה, שמתמחים אותה תתמחות בכאב פנים. תודה רבה לך, פרופסור רפי בן אוליאל. תודה רבה לך, פרופסור רז. נודה לצוות שלנו. לבימאי שלנו גידי ישראלי, למפקח הטכני עידן ארבל, למפיקות קשת מאירוביץ' וניצן כהן, ולעורכת הגר כוכבי. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה שהזנתם למשחקי בריאות. מדי שבוע מחכים לכם 3 פרקים חדשים בוויינט, ואתם מוזמנים ומוזמנות לעקוב אחרינו, לקבל התראות לפני כולם, בספוטיפיי, באפל ובכל אפליקציות הפודקאסטים. ואם אתם כבר שם, נשמח אם גם תדרגו אותנו. נתראה בפודקאסט הבא.